הפעם הסרטון מוקדש לך, דודה לידיה. תמיד לימדת אותנו שמה שטוב לאכול בעצם טוב גם לפנים. ותמיד כשאת מכינה אוכל, את דואגת שהמרכיבים יהיו באיזושהי צורה גם על הפנים. אז אני מכינה היום תבשיל עם קישואים, ופרוסות של קישואים אני שמה לי בקערית כאן, ואת אותן פרוסות אני תכף אערבב עם קצת שמן ארגן, ובעוד כמה דקות זה יהיה גם על הפנים. כמה דקות בתור מסכה שהיא גם לך וגם מזינה. שימו לב לפרוסות הטבולות בשמן ארגן. 20 דקות הפסקה. רואים קצת טלוויזיה. נהנים מכמה דקות של שקט ורוגע עם הפרוסות האלה על הפנים, ותאמינו לי, ישאלו אתכם מה קרה. המלצה קטנה שלי לפני התהליך ולפני ההפסקה קטנה שאתם לוקחים, שימו פרוסת לימון עם גרגירי סוכר, תטבלו אותו בתוך גרגירי סוכר, תעשו את עור הפנים לפילינג טבעי, ואם יש לכם דרך אחרת לפילינג טבעי, המסכה הזאת תיתן תוצאות הרבה יותר טובות. אז אני הולכת לעשות את זה, וגם אתם מוזמנים.